אני ספר ריבלין, והחלום שלי זה להתראיין בתור שופט בית המשפט העליון. חלום. כולם לעמוד, גם בקהל, ואני מבקש מכם, עד שהוא לא מתיישב, אף אחד לא יושב. אני רוצה להזמין את כבוד השופט יוסף ריבלין. תודה רבה שהואלת לבוא לתוכניתנו, זה כבוד גדול בשבילנו לארח אותך. תודה רבה. כבוד השופט ריבלין, לא מפחיד להיות שופט בימים אלו? להגיד לך, כל מערכת המשפט נמצאת היום בתנאים קשים ביותר, ואני לא חריג בעניין הזה. אני מקבל הרבה מאוד איומים בטלפון, אומרים שיקחו לי את הרכוש, שאני לא אוכל לראות יותר את הילדים שלי. העולם התחתון, אה? מה פתאום, אשתי והעורך דין שלה. תראה, אני יודע שלשופטים מגיעים כל מיני קייסים. מקרים מאוד מעניינים ומוזרים. תוכל לספר לנו על קייס מוזר ומעניין שהובא לפניך, חוץ מה, נגיד, המקרה של גילה גמליאל והננס. היה לי מקרה אחד שהיה קשור בזכויות הפרט, אבל אני לא בטוח שאתה תהיה מעוניין בו. לא, דווקא כן, אני מאוד. ובכן, זה היה מקרה של בן, שטבע את המשפחה שהיא הציצה והסתכלה ביומן הפרטי והאישי שלו. בלי רשותו כמובן. בעיקר האבא. בעיקר האבא זה היה חמור ביותר. והוא הצליח לפלוט לבית המשפט, ובית המשפט פסק... טוב, אני ממש לא, אני ממש לא תשמע על זה. תעשה פיסטר. אני אסביר לך מה הוא אמר. בית המשפט אמר דבר פשוט מאוד. זה לא צריך להצבן אותך. פשוט האבא היה חייב לשלם הון עתק. תעשה לי טובה. עזוב, זה לא מעניין. תעשה פיסטר, תעשה פיסטר. איזה בית יש לפיסטר. שקר שיהיה. תעשה. כבוד השופט ריבלין. מה זה הדבר הזה? מר קמיצ'לי, אני קורא אותך לסדר פעם ראשונה. אני רוצה שיהיה לך ברור. אתה רואה? תיזהר, הוא קרא לי ביומן. רפי, חבל לפתוח את זה כאן. אתה יודע, זה כמו פיסטוק סגור. אין מה לעשות עם זה. בדיוק. אני רוצה לטעון שהתובע, המנחה, להלן הינשוף המנחה, כן? הוא טוען שכמובן מרשי, כן? יונה קמיצ'לי, להלן האבא הכי טוב, הוא טוען עליו, הוא הוציא עליו דברי דיבה וזדון, על כך שהוא קרא לו ביומן, כן? אבל התובע המנחה, הינשוף המנחה, הוא כתב ביומן דברי זדון על מרשי יונה קמיצ'לי, ולכן אני חושבת שצריך לקרוא לו ביומן, על פי חוק זכות הציבור לדעת, משהו כזה. לפני פיסטוק את מתנצלת, מה? הוא יגיד אם אני צודק או לא? למה מי שמך, דוד לי? מר קמיצ'לי. עוד הערה מתחכמת אחת, ואני מעיף אותך מהאולם. אתה הבנת את זה? האם אתה מודה בעובדות? טלפונים? באמצע המשפט? יש לך טלפון? כן. לא, אבל שלי כבוי. לא, לא, תביא אותו, אה? הוא כבוי. סליחה. מה אתה עושה? זה שלי. שברת לי את הסלולרי. עזוב את השאלה. מישהו רוצה לשאול משהו? מישהו מעוניין לשאול משהו? אה? סוף סוף, אכלת אותה עם הרעיון הדבילי שלך הזה להגשים חלום, אתה מבין? שקט באולם! הלו, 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 פיסטוק, בוא נה! אתה שובר לי פה את האולפן! אתה שובר לי פה את האולפן, בן אדם! מה זה החלום הדבילי הזה? שקט. רצית לשאול אותי משהו? רפי. מה רצית לשאול? בסדר, שנייה, שנייה רגע, ספי, תן לי את הפטיש. לא, לא. ספי, אני חושב שאתה קצת נסחפת עם כל הסיפור הזה של השופט. כן, אתה חושב? כן, תראה מה עשית לסלולרי שלי, אתה שברת לי את הסלולרי. איך קראת לי? אה? איך קראת לי? מה אמרת? איזה שם אמרת? ספי הוא אמר, ספי. ספי, אתה אמרת? כן. למה אני חדש שלך? אני שופט בית המשפט העליון! אתה והרעיון האידיוטי שלך, אתה מבין? זה מגיע לך! מגיע לך! תקשיב טוב עכשיו. 4 שנות מאסר! עם עבודת פרח! אתם הבנתם אותי? מה זה? מאיפה הוא מצא? קרקוס! Oh, my God.
ספי. המשפט מסיים. אנחנו... אל תגיד שאת... ספי, אנחנו דיברנו על פינה.